Smith, nice spin, and good pass to Sopo. In this game, the ball goes to Sopo for the slam and a foul by Fleischer. Probably Schultenhut is inside, getting fouled and getting the end one. The man is a monster inside. Schultenhut is beautiful soft touch showing tonight. Obviously, Schultenhut is inside for the reverse layup. Pago, collègue de l'Essofo, and one. סופו מקבל את זה, מסורם את האיש שלו וסתם את שתי הנקודות סוף סופו שירף לסל הנה עוברת, ונסם את הנקודות גם מוציא עבירה סופו מגיע ברגע הנכון של העונה פנימה לסופו על מריאנוביץ' וסופו סימן את מריאנוביץ' כמטרה ובינתיים סופו נקי ואלגנט סופו לוקח את זה פנימה אל הצד ראית איזה מהירות הוא הגיע מחזיק את הכדור שלו לסופו סיום נוסף עכשיו של סופו שם מתחת לסל זה נכנס לו סופו שחודש פנימה הוא מסיים את זה פנימה לסופו והנה השתיים שלו מנער אותו ועשר סנקלו סופו מגיע לעזור